שלום חברים שלי, מה נשמע? יום אחרי פסח, יום אחרי המימונה, וכל החג לא עשיתי הרבה, אבל אמרתי זו הזדמנות פז מאוד מאוד טובה לדבר איתכם על הנושא שאני הכי הכי פוגשת בו, נושא של בגידות בזוגיות. ואני עושה לייב גם בפייסבוק וגם באינסטגרם, אז זה משהו חדש שאני מנסה. אז אני רוצה קודם כל להציג את עצמי, נעים מאוד, אני צילה שנער, אני יוצאת זוגית, אישית ומגשרת. אני מאוד מאוד אוהבת את מה שאני עושה, מבחינתי העבודה שלי זה הרבה מעבר לעבודה הזאת, שליחות. ככה אני רואה את התפקיד שלי, והמטרה שלי זה להשכין שלום בית בין זוגות. וכולם שואלים אותי למה אני עוסקת כל כך הרבה בנושא הבגידה, למה בגידה, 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 כי האמת שבגידה זה משהו שמאוד נפוץ, ואחרי בעיות התקשורת שכל זוג שמגיע אליי לייעוד זוגי, מגיע עם בעיות של תקשורת, הבעיה השנייה בגודלה זה נושא של בגידות. והפעם אני רוצה לדבר איתכם בלייב הזה על להסביר לכם מה קורה בעצם אחרי שמתגלית בגידה, מה התגובות, בין אם זה גברים, בין אם זה נשים, מה הם עושים, מה קורה, מה עובר עליהם, לספר לכם ממה נובעות התגובות האלה, מה המחירים, ובסוף גם מה אני מציעה, ואיך אני חושבת שאפשר להתמודד עם הנושא הכל כך נפוץ, וכל כך נפיץ הזה. בסדר? ועוד דבר, אני לא מתייפייפת, אני לא מתחנפת, אני לא מתחנחנת, אני לא אומרת דברים שנעים לאנשים לשמוע. המטרה שלי לא למצוא חן, המטרה שלי להכניס קצת אור לתוך המקומות האפלים האלה, שיש לנו בתוך הזוגיות, וזאת המטרה שלי. אז כל מי שמצפה לאיזו הרצאה יפת נפש כזאת, היא מעל פני השטח, נוגעת, לא נוגעת, לא אני. אז מי שהטריגר הזה של בגידה כבר עושה לו קריזה מוזמן או מוזמנת לסגור ולעזוב את הלייב, ולא לצפות בהקלטה, ומי שמעוניין לראות, לשמוע גישה קצת אחרת, לא שיפוטית, לא נו-נו-נו, לא רוצחי הנשמות, אז הוא לגמרי לגמרי מוזמן. אז אוקיי, אז אחרי שאמרתי לכם על מה נדבר היום, ומי אני בעצם, אני רוצה לספר אתכם על התגובות הנפוצות של נשים וגברים, ואני גם אשתדל לאפיין נשים וגברים, מה בעצם, איך הם מגיבים על הנושא של בגידה. עכשיו שוב, אני לא שופטת, אני גם לא מעודדת בגידות, אני לא אומרת לאנשים לכו לבגוד, זה לא מסוג הדברים שאני עושה, אבל אני ממש רוצה לשפוך אור על התופעה הזאת, מבלי לגנות, מבלי להצדיק, אבל אני כן אוהבת להסביר. אז נתחיל. עכשיו, את כל הדברים שאני אדבר בלייב, אני פוגשת תכלס בקליניקה שלי מדי יום, וליבי ליבי עם הנבגדים, וליבי ליבי גם עם הבוגדים, כן? אני לא שופטת, אני יודעת שאני חסו עליי כל הנבגדים, נו נו נו, לא בסדר, אני בטח מצדיקה. אוקיי, אז בואו נצלול יחד לחומר. אז יש לי פה גם דף, אגב, אם אני מסתכלת למטה, זה בגלל שיש לי פה דף עם אני אוהבת לעבוד מסודר, אני לא אוהבת לשלוף מהמותן, וכמה שאני ספונטנית ואני מדברת אמנם ספונטני, אני אוהבת שיש לי את הנקודות ואת ההסברים, שזה ככה יהיה לייב עם רעיון מסוים, עם דרך מסוימת, עם הסברים מסוימים. טוב, התגובה הכי טבעית, אחרי שאישה או גבר נבגדים, זה לעשות מעקבים. עכשיו, יש כל מיני דרגות של מעקבים, אני לא אכנס לזה, אבחל מלקחת חוקר פרטי לוודא שהבגידה לא חוזרת, ועד אין סוף דוגמאות, ובעידן הטכנולוגי שלי, של היום, זה ממש ממש קל לעשות מעקב, ויש המון גברים והמון נשים שהם טכנופובים, ואין להם שמץ של מושג מה לעשות, והם לא יודעים, בעוד שהצד הנפגע, יושב עם אשכרה מוניטור ו-24/7 מאזין למה שקורה ומנטר את התנועות של בן הזוג או בת הזוג שבגדו, ויודעים כל רגע נתון מה הם עושים, עם מי הם מדברים, מה קורה אצלם, הם יכולים, יש להם גישה בעצם לכל דבר, למייל, לפייסבוק, יש כל מיני דרכים לעשות את זה. אז תגובה הראשונה זה מעקבים. אגב, התגובות הם לא, מה שציינתי זה לאו דווקא לפי סדר חשיבות, אלא פשוט לפי מה שנזכרתי,
מניעת סקס ואינטימיות. זה הרבה פעמים, אני פוגשת את זה יותר אצל נשים נבגדות מאשר אצל גברים נבגדים, ומעניין את החלוקה הזאת. אני לא אכנס כרגע למה, אבל כשאישה נבגדת, היא מרגישה שהיא לא יכולה להיות באינטימיות עם בן הזוג שלה. היא לא מסוגלת לחשוב על להתחבק, להתנשק, בטח לא לעשות סקס. כאילו, עד כאן, פגעת בי, אל תיגע בי, אל תחשוב עליי, אל תשלח יד, אל תלטף, כלום. אנשים, ברגע שהן נפגעות, הן סוגרות את עצמן מבחינה אינטימית, מבחינה מינית, הן לא יכולות לחשוב. ואני פוגשת לפעמים זוגות שהבגידה הייתה לפני 10 שנים, 15 שנה, לפעמים 20 שנה, ובמשך 20 שנה נשים לא מסוגלות אחר כך להחזיר את האינטימיות שהייתה, ולא מסוגלות לעשות סקס, כאילו ממש ברמה של לפעמים זה כי הן לא מסוגלות בגלל כאב, ולפעמים זה ממש חלק מעונש של אני יודעת שזה מה שאתה רוצה, אני יודעת שאתה אוהב סקס, אני מענישה אותך, אתה יכול לחלום, מרגע זה ואילך מייבש לך את הצורה. זה גם מסוג הדברים שקורים. אין פרטיות, זאת אומרת, מרגע שאישה נבגדה או גבר נבגד, נראה להם חילול הקודש, תהיה פרטיות לצד השני, כי רגע, אם תהיה פרטיות, אז מה זה אומר? שהיא תבגוד, הוא ימשיך לבגוד, מה קורה בעצם? אז יש אובדן מאוד מאוד משמעותי לפרטיות, כאילו, אוקיי, נבגדתי, מרגע זה, אין דבר כזה פרטיות. לא מוכנה, לא מסכימה, מרגע זה עולמך, עולמך פרטי, מחוקים, הכל פתוח, הכל שקוף, יש לי אפשרות לחקור, יש לי אפשרות לראות, יש לי אפשרות לדרוש דין וחשבון. ואם את או אתה לא מסכימים להראות את עולמכם הפרטי, מייל, מסנג'ר, פייסבוק, וואטסאפ, אינסטגרם, טלגרם, כל דבר, נו נו נו, יש פה משהו להסתיר, יאללה, סנקציות. איזה עוד תגובות, יש נושא של בגידות, צעקות, השפלות, מריבות, חקירות, המון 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 חקירות, שגם פה זה איזשהו איזון, מתי זה לגיטימי, מתי זה כבר עובר את הגבול הלגיטימי. מי שנבגד מרגיש שהוא רוצה לדעת הכל, אבל הכל כולל הכל, מה היה, כמה, איך, באיזה תנוחה, מתי בדיוק דיברתם, כן דיברתם, התנשקתם, לא התנשקתם, צחקתם עליי, לא צחקתם עליי, מה בדיוק קרה, איך קרה, למה קרה, כמה קרה. זאת אומרת, יש צורך ממש ממש משמעותי לדעת הכל, ולפעמים זה במריבות, לפעמים זה בחקירות כאלה, של יאללה, תגיד לי מה קורה, או תגידי לי מה קורה, מבטיח או מבטיחה לא לצעוק, מקבלים מידע, ואז פח, מכניסים כאילו את הסנקציות, כי קיבלנו מידע, וזה לא בסדר ולא טוב. אז יש לנו צעקות, יש לנו השפלות, ויש לנו גם איומים. כל מיני איומים על אני, אם על אוקיי, נפגדתי, סבבה, אז אני עכשיו אספר לקרובי משפחה, לאמא שלך, לאבא שלך, לאבא שלך, לאמא שלך, בעבודה, חברים, ילדים, אם הם כבר יותר גדולים או לא בכך יותר גדולים, זאת אומרת, זה הופך להיות סנקציות של המשבר הפנימי שקורה בינינו, מרגע זה ואילך הופך להיות נחלת הכלל, שזה וואחד תיק, וזה תיק לא בהכרח רק במגזר הדתי או חרדי, שגם שם אני נתקלת בבגידות, אלא גם במגזר החילוני, שהסנקציות הן ממש ממש משמעותיות על לספר ולהוציא את הסיפור הזה החוצה. האשמות, זה הדבר הכי הכי בולט, שאחרי בגידה של גבר או אישה שנבגדים, להאשים. למה עשית לי את זה? למה עשית לי את זה? אני לא מספיק טוב, אני לא מספיק טובה, איך יכולת, איך יכולת, באיזה זכות, מה זה צריך להיות, זה לא מוסרי, זה לא בסדר, זה לא טוב, זאת אומרת, המון המון התעסקות סביב הנושא הזה של האשמה, איך יכולת לפגוע בילדים, איך יכולת לעשות את זה בדיוק עכשיו שנולד הנכד השלישי, איך יכולת לעשות את זה בדיוק שאנחנו עוברים דירה, זאת אומרת, זה האשמות אין סוף מכל הבחינות, כל ה-WH questions שמלמדים אותנו לאנגלית, who,
where, when, why, יש בטח עוד שאלות ששכחתי, כולן עומדות על, על הפרק, והשמות אינסופיות, ובסדר, אפשר, אפשר להבין. עונש נוסף זה שליטה ושתלטנות, כי אני אגיע לזה אחר כך ממה זה בעצם נובע, אבל יש גם קרב על הטריטוריה וקרב על המקום שלי, כי ברגע שגבר נפגד או ברגע שאישה נפגדת, הם מרגישים שיש איזה צד נוסף שנכנס לנו לטריטוריה והורס לנו את הנשמה והורס לנו את החיים ופוגע ועושה לנו סיפור אלף לילה ולילה, ואנחנו מאוד מאוד, רוב האנשים בכל אופן שאני מכירה ופוגשת בקליניקה, הם מאוד מאוד טריטוריאליים, זאת אומרת, אוי ואבוי אם יהיה איזה גבר או אישה שכנסו לי לטריטוריה, וזה ממש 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 מאיים עלינו. אז אני רוצה לחזור ככה ממש ברשימת מקולת על הדברים שדיברתי, על הסנקציות או על העונשים בעקבות בגידה. מעקבים, מניעת סקס ואינטימיות, אין פרטיות, עונשים. לקחת את הטלפון ולשים אותו בטכנאי שיפצח את כל זה, לקחת לחוקר פרטי, צעקות, השפלות, איומים, לשתף את זה עם אנשים שהם מחוץ למערכת הזוגית, האשמות, שליטה ושתלטנות וקרב על הטריטוריה וקרב על המקום שלי. וכשאני מדברת על קרבות, אני מדברת על קרבות עקובים מדם. אתם לא מבינים מה קורה אצלי. לאיזה מקומות זה מגיע, כמה מקומות של כאב של שני הצדדים, גם זה שבגד, גם זה שנבגד, בלי להתייחס למי יותר סובל, ונשים רגע את האקסיומה של מי שבוגד עושה רק את הכיף ונהנה ורק טוב לו והוא מבסוט ונהנה מכל העולמות, וזה שנבגד הוא רק נדפק ואוי ואבוי ומסכן או מסכנה והלך עליו עולמו וזה... יש כאב לשני הצדדים, אבל שוב, זה נושא כל כך גדול שאני לא רוצה, אני רוצה להתמקד בנושא של העונשים והסנקציות, אז זה פשוט נושא ענק. אז ממה זה נובע? ממה נובעים העונשים האלה? אז קודם כל, איזה רצון מסתתר ואיזה צורך מסתתר מאחורי זה? אז קודם כל, יש פחד נורא נורא גדול להיפגע. ברגע שמישהו נבגד פעם אחת, או מישהו נבגדה פעם אחת או פעמיים או עשר, יש פחד נורא נורא גדול להיפגע, כי זה באמת פוגע, כי באים ואומרים לנו, רגע, אתם לא המקום הראשון, יש עוד אנשים סביבכם, אתם לא הבלעדים, ואנשים ממש תפיסת העצמי שלהם נפגעת מאוד מאוד חזק. הם אומרים לעצמם, הרבה פעמים אנשים שמבגדים, וואו, אני לא רק נפגדתי, אז אני גם בטח לא טוב בתור בן זוג או בת זוג, וגם בתור אמא או אבא אני על הפנים, ואני גם כישלון בתור מישהו שיש לו קריירה, ואני גם כישלון בתור חברים, ואני גם כישלון כאדם, וזה שמפגדתי זה בעצם הרמס את כל הגדרת האני שלי בעולם הזה, זהו, אין לי קיום, נשאר לי רק להתאבד. והכאב הזה הוא כל כך משמעותי, פחד להיפגע שוב הוא זה שמנהל, ולכן הם מעקבים. אז יש גם פחד נורא נורא גדול ורצון וצורך להחזיר שליטה. כי ברגע שבן אדם נבגד או אישה נבגדת, הם מרגישים שאין להם שליטה. פתאום קורה דבר שהם לא צפו אותו, או אולי תכף מדבר על מנגנון ההכחשה ועל אסטרטגיית הבת יענה ולמה זה לא כל כך טוב. אבל פתאום הקרקע נשמטת מתחת לרגליים, כי סיפרו לנו את האגדה של באושר ואושר עד עצם היום הזה, ואנחנו אומרים לאהוב אחד את השני תמיד, באושר, בעוני, כמו השבועות של החתונות הקתוליות, הולכים בעיר, בכנסייה וזה, פחות או יותר זה אותו רעיון גם אצלנו פה שאנחנו לא נוצרים. ואנחנו לא מדמיינים לרגע שבן הזוג או בת הזוג יכולים לשקר לנו, או שאולי יש להם גם תשוקות לאנשים אחרים שהם לא אנחנו, זה דבר שהוא מטלטל, ואנחנו רוצים להחזיר שליטה, ואנחנו רוצים לדעת איפה אנחנו נמצאים, ורוצים לדעת שאנחנו במקום הראשון, ואין שום דבר ואף עניין, ושהכל בסדר. ויש תחושה גם שוואלה, פגעת את זה, וואי, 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 רגע, רגע, יש פה, תמיד יש לי בלטמים בלייב, שנייה, שנייה, שנייה. אוי, אלוהים, עכשיו הכלב התחיל
לנבוח והכל יהיה בסדר. אין לייף שאין לי בלטם, אבל התרגלתי לזה ואני אוהבת את זה ואין בעיה. עכשיו הגיעו סדר את הגינה. קטעים. טוב, אז איזה קטע, תמיד יש איזה... אז יש פחד להיפגע ויש רצון להחזיר שליטה, שזה רצון שהוא מאוד מאוד משמעותי, ויש תחושה של, פגעת בי או פגעת בי, עכשיו תשלום. עכשיו תשלום, אבל לא סתם תשלום, תשלום בריבית, דריבית, לדורי דורות, ל-20, 30, 40, 90, 200 שנה הקרובות. ועכשיו יש עונשים, ולי מותר לי, כי אני נפגעתי, כי אני הקורבן, כי אני לא תשאכלתי אותה, ועכשיו מותר לי, ביי לא, מה שנקרא, לגבור את התשלום בריבית דריבית, ואני זאת שאקבע איזה תשלום. ולפי התנהגות אני זאת שאחליט. זה ככה ממש על קצה המזלג, כי הנושא הרבה הרבה יותר גדול, ונדבר על המחירים, מה המחירים בעצם של האנשים האלה ושל הסנקציות האלה, ושל התגובות האלה שהן מאוד לגיטימיות וגם מאוד טבעיות, אוקיי? אני לא רוצה להטיל בזה ספק. כשאדם נפגע, אני לוקח את זה כמו מתחום הצלילה. כבר הפסקתי לצלול, אבל כשהייתי צוללת, הייתי צוללת למשל באילת, ועוברים ליד איזושהי שונית אלמוגים, אולי צריכה לחזור לצלול? יאללה, אולי זו הזדמנות. כשעוברים ליד שונית אלמוגים, אז פתאום השושנות ים נכנסות פנימה. למה? הן מזהות קורבה, הן מזהות איזשהו משהו, והן פחדות להיפגע. הן מזהות משהו שתוקף אותם, או שעלול להוות איזשהו פוטנציאל איום, ועושות לעצמם נכנסות פנימה עד יעבור זעם. אותו דבר דייגים, מורנות לא, הן ארסיות, הן לא מפחדות, והאמת בצדק, לא להתעסק איתן, אבל שושנות ים או אלמוגים או כל אלה החמודים שמתנפנפים להם ברוח, עוברים לאדם, עובר איזה צולן, ואופ, עם הנפיר טק נסגרים. רואים את זה בצורה ממש ממש בולטת, זה ממש יפה, אבל כמו שקורה אצל שושנות ים בצלילות, בריפים, באילת, אותו דבר קורה איתנו. אותו דבר, כשמשהו מלחיץ אותנו ואנחנו נפגעים, אופ, אנחנו נסגרים. ולא רק נסגרים, לא רק הלב נסגר, מה זה שולפים קוצים, חניתות, כל הכלים של הימי הביניים של המלחמות כאלה. כל מה שאתם רוצים מדמיין, כי אנחנו מרגישים שנפגענו, אנחנו סוגרים, אנחנו תוקפים, זה אסטרטגיות מאוד הגיוניות, אבל יש איתם בעיות. אוקיי, אז מה המחירים בעצם של העונשים והסנקציות? אז קודם כל זה מנציח את הסבל בצורה מאוד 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 משמעותית. זה סבל לשני הצדדים. אתם לא מבינים כמה סבל זה גם לבן אדם שעוקבים אחריו, אם נתפס רגע למעקבים, וגם על זה שעוקב, עוקבת. כי זה כל הזמן להיות דרוכים, וכל הזמן להרגיש, וואלה, אם אני עכשיו לא עקוב, אז מה קורה? ומתמכרים לזה, למעקבים ולכעס ולסנקציות, זה ממכר כמו סמים. למה? יש הפרשה של שני הורמונים, שמאוד מאוד חשובים לנו לתופעת הילחם או ברח, שזה אדרנלין וקורטיזול, וזה שני הורמונים שמופרשים היום בסטרס. הכל סבבה, אבל כשהם נמצאים לאורך זמן, הם ממכרים. זה יותר גרוע מסמים, believe me. היו לי תקופות שהייתי בכעס, ממכר. אז זה מנציח את הסבל. זה גם לא מייצר התפתחות, כי אי אפשר לדון על דברים, אי אפשר לפתוח את הדברים, אי אפשר ללבן את הדברים, אי אפשר לבוא ולהביא את האותנטיות שלנו כשאנחנו במגננה התקפה. זה ברמה שזה ממש בלתי אפשרי. זה פוגע כמובן, כמובן, בשני הצדדים, גם העקבים והעונשים ומניעת סקס ואין פרטיות וצעקות ומריבות והשפלות וחקירות ואיומים והאשמה ושליטה וקרבות. זה ממש, ממש, ממש פוגע בשני הצדדים. עכשיו, יש פה שתי בעיות, כי אם נשארים, נניח מחליטים להישאר בזוגיות הזאת, אז איזה מין הישארות זאת נשארים מתוך כפייה, מתוך סנקציות, מתוך עונשים, מתוך פחד, מתוך ריצוי, מתוך אשמה, בושה, כאילו כל הדברים האלה הם לא טובים לזוגיות. אז אפשר להסתכל ולהגיד, אוקיי, בגדת, בגדת, עכשיו תרגיש או תרגישי אשמה ובושה ואת הטינה שלי ואת הכעס ואת
פחד שלי, ואני אפחיד אותך, ואני אלחיץ אותך, ואני אשב לך פה, כדי שלא תעשה את זה עוד פעם. אז איך זה נראה? איזה מין שערות זאת? איזה מין, מה עוד שלפעמים ההתנהגות הזאת, זה בדיוק הדבר שדוחף או דוחף למאהבת. כי המאהב או המאהבת לא יושבים פה ולא כועסים, וזה בדיוק המקום מפלט מתוך הזוגיות. בדיוק המקום מפלט. ומה שקורה בלי לשים לב, הנבגד או הנבגדת, דוחפים את הפרטנר למאהב או למאהבת, וזה ממש ממש בעיה. וגם אם בסוף בן הזוג או בת הזוג מחליטים להישאר, להישאר ממקום של קרב או שנאה או כפייה או אשמה, או להיות סוהר או סוערת מול אסיר, כל כך לא כיף, כל כך לא זה מה שבא לשקם זוגיות. כל זוגיות, בלי קשר למשבר, אבל במיוחד אם מדובר על משבר של בגידה. וגם אם יש עזיבה, יש מין תחושה כזאת, בגידה, יאללה, גירושים. עכשיו, בואו ננפץ מיתוס, יאללה. אנשים חושבים שאם מתגרשים, אז זהו, זה העונש שלו, העונש שלה. ולא תמיד זה ככה, כי לפעמים, וואלה, איזה כיף. נכון שבגדתי, אבל בעטו אותי החוצה, וואו, איזה חופש, איזה כיף, איזה סבבה. זה כשהבגידה היא ממקום שכרטיס יציאה החוצה. אבל נניח והכעס והזעם יצר עזיבה ופרידה, זה לא באמת מרפא לב שבור. שום עורך דין רוטוויילר שלא יהיה, שום להפשיט אותו או אותה מנכסיו או נכסיה, שום לקרוא לא עולה את הצורה, שום דבר בעצם לא באמת פותר לב שבור. ואת הכאב והתסכול, וזה לא משנה כמה נקמנות אפשר להכניס לתוך תהליך הגירושים או הפרידה. אם זה לא משהו שמטפלים בו, הלב שוטט אדם ממשיך אחר כך לזוגיות פרק ב' או ג' או ד', או אנשים אפילו מתייאשים ולא רוצים זוגיות. לוקח להם לפעמים שנה, שנתיים, שלוש, עשר, להתאושש מהדברים האלה. אז עזיבה או פרידה מתוך כעס, שנאה, זה לא באמת מה שעוזר לאנשים להרגיש יותר טוב עם עצמם. נפגדת, נפגדת, יאללה, לזרוק אותו, אותה קיבילימט, עם ביתה בתחת ולהוציא אותה, אותו עם התחתונים, החזייה או הגוזייה, זה לא באמת מה שיפתור את הבעיה. וזה מכניס את השנה לבית הסוהר, דיברתי על האלמנט הזה של סוהר או סוערת מול אסיר, אסירה, ולפעמים זה הופך להיות אסיר נמלט או אסירה נמלטת, ולפעמים זה מכניס גם לבית הסוהר גם עוד אנשים שהם מחוץ לה, אם זה המאהב או המאהבת, ואם נשואים אז גם את הצד השני, זאת אומרת, זה אף פעם לא סיפור רק של שניים, זה תמיד סיפור של הרבה יותר, צד שלישי וצד רביעי, ויש עוד המון המון צדדים שנכנסים לתוך זה, אני לא אכנס לזה כרגע, אבל יש אינסוף סיפורים שזה שהצד הנפגע תופס בביצים גם את המאהב, גם את המאהבת, וגם את הבן זוג או הבעל, האישה של המאהב או המאהבת, וגם תיק בפני עצמו, לא מאחלת את זה לאויבים שלי. אז מה בעצם אני מציעה אחרי שסיפרתי לכם, ממה זה נובע ומה המחירים של זה ואיזה סנקציות יש? אז ככה, אני מציעה, וזו גישה קצת שונה, להתמודד עם בגידה מלכתחילה. הגישה היום לבגידות, זה אם אני תופס אותך, אתה מת. או אם אני תופס אותך, אני מעיף אותך. זה השיח שזוגות עושים בנושא של בגידה לפני הבגידה. אבל זה לא בדיוק שיח, זה איומים, זה אולטימטום. אני לא נכנסת גם למה זה בגידה, כי גם אבל אני מציעה להתמודד עם הבגידה מלכתחילה. גישת הבת יענה של נתמין את הראש בחול, זה לא קורה, זה לא קיים, יתמוד את הראש באדמה, זה כל כך לא חכם. כי וואלה, חוץ מאיתנו יש עוד אנשים בעולם. והיום הנגישות של האנשים לדבר אחד עם השני בעבודה, היום נשים יוצאות לעבודה, זה לא כמו שהפעם, שנשים היו תקועות בבית, והפסגת הכיף שלהם היה להכין שבקיה וספינש. אוקיי, אני בעניין של מופלטות. 6 קילו מופלטות. זה ממש טעים, אני מתה על זה עם דבש. אז היום נשים לא מצאות את פסגת העושר בלהכין מופלטות, קוסקוס, גפילטה פיש, או חריימה, אוקיי? היום נשים וגברים מוצאים את ההתלהבות, הם מוצאים
יוצאים מחוץ על העבודה, מגשימים את עצמם שם, נמצאים המון שעות, מתלבשים טוב, נראים טוב. היחסים שיש לאנשים היחסים שיש היום לאנשים עם אנשים אחרים בעבודה, זה לא כמו, זה הרבה יותר פתוח, הרבה יותר זה. וחוץ מזה, רשתות חברתיות, היום זה ממש ממש קל. הכל הרבה הרבה יותר פשוט. אז לבוא ולהגיד, לי זה לא יקרה, התחתנתי בגיל 30, זהו, לעולם לא אסתכל על אף אחת אחרת, או לעולם לא אסתכל על אף אחד אחר, כאילו, קצת מימות בעיניי. צריך להבין שיש חוץ מאיתנו עוד אנשים. ואנשים חיים בהכחשה מטורפת. יש פיל ענק באמצע הסלון. ענק, מה זה? ממוטה. מה זה ממות הדינוזאור? והגדולים האלה אלה עם האוטירוקס או ברונטוזאורוס, לא משנה איזה. יש דינוזאורים ענקיים לאנשים באמצע הסלון, ולא מדברים על זה. כי מה קורה באמת אם אני עובדת עם מישהו והוא מדהים? מדהים, ואני נמשכת אליו. או מה קורה אם אני עובד עם מישהי והוא נמשך אליי? עם מישהי והיא נמשכת אליי? ומה קורה? זאת אומרת, יש מתח מיני היום בין אנשים, כאילו, הלו, זה שהתחתנתם, זה לא אומר שאין יותר מתח נפשי, אבל כל העניין שאני חושבת שכדאי להתמודד עם זה, זה לדבר על זה, לשים את זה על השולחן, להגיד, כן, זה קיים, זה נמצא. הציפייה היום שזוג מתחתן בגיל 20, 30, 40, וזהו, ברגע זה, לא משנה מה, שחיקה, שגרה, אין סקס, ילדים, אומס יתר, לצפות שעד גיל 90, או עד שאני אגיע יותר, גיל יותר מובן, אגיע בטח לגיל 100, או גם אתם תגיעו לגיל 100, שכאילו 60 שנה זה לעולם לא יקרה, ולא תהיה אף פעם מישהי או מישהו שימשיכו. זה קצת מימות לחשוב. אז במקום להכחיש ולשים סנקציות, להגיד, לא מדברים על זה, לא קיים, לא, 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 אני כן מציעה לשים את הדברים על השולחן, כן, להתעמת עם הפחדים שלנו, להסתכל לפחד בלבן של העיניים, זאת הדרך היחידה שאני מכירה לשים. כי אנשים הם יצורים מיניים ואנשים יצורים אירוטיים, ושום חתונה כתובה, ניסויים בקפריסין, לא באמת מצליחים להפסיק לאנשים להיות אירוטים. זה שיש חוקים שהגדירו מה כן ומה לא, עובדה שיש כל כך הרבה בגידות. סימן שאנשים לא מצליחים לעמוד בזה. לכן אני מציעה כן לבוא ולדבר על זה מראש, להגדיר על זה מראש. לא יכול להיות להתפלב להגיד, די, איך זה קרה? כי זה קורה. וזה קורה המון, וזה מאוד מאוד נפוץ. אני לא באה לבאס, אבל let's face it. אמרתי לכם, אני לא באה להתייפייף. אז אני מציעה להעלות את השיחה לפני שבכלל מתרחשת בגידה. מראש. הרי מה קורה היום בדייטים? עושים אודישנים, לראות מי מתאים לי. כשנקודת המוצא היא מונוגמיה אחת לכל החיים. אוקיי, למרות שהיום זה כבר לא מונוגמיה קלאסית, זה מונוגמיה סדרתית, של אחד, כל פעם בן זוג אחר, כדי שאחד זה יכולה לא לבגוד, אבל בגידות מתרחשות גם בין לבין. גם אם מישהו מתחתן סדרתי ומתגרש סדרתי, או מתחתנת סדרתית, או מתגרשת סדרתית, גם משם יש אופציה לבגידות. אז אני מציעה להעלות את הנושא לפני שמתרחשת בגידה, אוקיי? לפני. לא לתמות את הראש בחול, זה בדיוק כמו ביטוח. יש לי ביטוח לאוטו שלי, יש לי ביטוח לבית שלי. כשאני נכנס לאוטו, אני לא יושבת ואומרת את זה, יא, בטח היום תהיה לי תאונת דרכים, או אולי אני אפגע ממישהו, מישהו יפגע בי, או אני אכנס למישהו מאחורה, או שהבית שלי יישרף, יפרצו לי, למרות שתכלס הם יפרצו לי, אין לי מה לגנוב, הדבר הכי יקר, טבעת נישואים. והילדים שלי, אבל לא נראה שיגנבו אותם, ומשה, לא, שגם אתה, גם אתה יקר, אבל לא נראה שיגנבו אותך. ובכל מקרה, אני מבטחת את הבית, אני מבטחת את העסק, אני מבטחת את הצימר, אני מבטחת את הנכסים שיש לי, כי אני יוצאת מתוך נקודת הנחה מראש, עוד לפני שקרה משהו, שיכול להתרגש עליי לרעה איזשהו אסון, אוקיי? יכולה לקרות לי תאונת דרכים, אני יכולה לפגוע במישהו, מישהו יכול לפגוע בי, יכול לקרות לי משהו לבית, רעידת אדמה, שריפה, פריצה, לא משנה מה. אבל במה שקשור לבגידות, לא מדברים על זה. לא מדברים, יש הסכמה שבשתיקה לא מדברים, הוא מת מפחד להגיד שיש איזה מישהי בעבודה שהוא דלוק לה לתחת, והיא מתה מפחד להגיד שכבר נמאס לה ממנו מחיי המיני טוב, והיא אולי רוצה לעשות דברים אחרים, ושקט, כל אחד בשקט, לא מדברים, לא מדברים, לא מדברים, לא עובד. הביטוח לדעתי שאפשר כדי לעשות, לא נגד זה, אי אפשר למנוע את זה, אלא אפשר לשים את זה לשולחן, פשוט לשים את זה ולהגיד, היי, יש פה פוטנציאל לבגידה, יש פה פוטנציאל לדברים, מה עושים עם זה? מתייחסים, לא מתייחסים. מה קורה? מה עושים עם זה?
האם מותר לייצר שיח על הנושא? מה קורה עם המתח המיני הזה לאחרים? מה עושים עם שגרה, עם שחיקה, עם שעמום, כשיש מיליון פיתויים בחוץ, יש יפיפיות, יש יפיפים, הם אנשים מאוד מודעים לאסתטיקה שלהם. מגדילים חזה, מגדילים ציצים, מגדילים שפתיים, מגדילים תחת, שואבים שומן, איפור קבוע, קעקועים, היום גברים זה לא מה שהיה פעם, היום גברים מתוקתקים, לא יושבים על הפנים, וגברים היום מטפחים את עצמם, ואכפת להם, ומטפחים לא רק את הגוף, גם את השכל, גם נשים, גם גברים, היום האנשים זה לא כבר יושב בבית, וואו, התחתנתם פסגת השאיפות, לכו תעשו ספונג'ה, היום האנשים, זה נמצא שם, זה נמצא שם. נשים יפהפיות, גברים יפהפים, מתלבשים יפה, אופנתיים, נראים טוב, אני מפרגנת. אבל רבק, מה קורה? איך זה משפיע על המתח המיני? שיש לנו לאנשים אחרים גם שאנחנו נשואים? אז היכולת לדבר על זה היא החשובה. לא לטמון את הראש באדמה, לא להגיד זה לא צריך לקרות, לא צריך להגיד נו נו נו, זה לא מוסרי. בואו נתבגר, זה קורה. ולהתכונן מראש, כי זאת אופציה שמאוד מאוד נפוצה, אין מה לעשות, ולייצר אווירה שבה לא צריך להסתיר את האנושיות של אנשים, אוקיי? כי אם הגישה היא, שאם אתה רק חושב על זה, אתה מת, אז זה לא בדיוק אווירה שאפשר לייצר איתה דו-שיח, לדבר על, על הפילים הענקים האלה שיש לנו באמצע הסלון, ואם הגישה הזאת זה שאם אני תופס אותך מדברת עם, אם אני תופס אותך מדברת עם מישהו, אני פוצאת לך את הצורה של האמא, ומשגר אותך לאמא שלך, שעושה לך חינוך מחדש, אז זה גם לא אווירה שמייצרת דיאלוג. אי אפשר לייצר דיאלוג אמיתי כשאנחנו מפוחדים, כשאנחנו מאיימים, כשאנחנו מאוימים, כשאנחנו כועסים, כשאנחנו נמצאים עם מצ'טה או חרב סמוראים, וכבר ככה על הצבא, אי אפשר באמת לייצר דו שיח אמיתי. אי אפשר, פשוט אי אפשר, זה לא עובד ככה. זה כמו שאני אגיד לבן שלי, תשמע, תספר לי הכל, אבל כך בחשבון שאם אתה מספר לפדיחה שעשית, אין אוטו, לא תראה את החברה שלך, לא קוראת לך את הכס, לא, אתה לא תקבל דמי כיס, לא קוראת לך את הטלפון, למה שהוא רוצה לספר לי? הוא שקר לי. ולמה הבן שלי אומר לי, אני מספר לך הכל? כי הוא אומר לי, אני לא צריך לשקר לך, כי תקבלי כל מה שאני אומר לך. כי את לא תעשי לי סנקציות, ואני רואה את החברים של הילדים שלי, של הילדים שלי, ש... עושים שטויות, אבל לא מספרים להורים שלהם. למה? כי ההורים שלהם יבואו ויצרו להם סנקציות. ואני לא רוצה שישקרו לי. אני לא רוצה שאנשים יבואו וישקרו לי. אבל אם אני מייצר את אווירה לבן שלי או לכל בן אדם של שקרו לי, אז זה מה שיקרה. ונורא נורא נורא חבל. ואם אני מפחדת, ומפחד שיפגעו בי, ואני מייצר את האווירה של אוי ואבוי לך אם תשקר לי, אבל אם תגיד לי את האמת, אתה תחטוף בא עם אמא שלך. טוב, הוא לא יכול לחטוף, ואם, הבן שלי לא יכול לחטוף לי, לחטיף לו בא עם אמא שלו, כי זאת אני. אבל אתם מבינים, אם יש אווירה של אנשים, של סנקציות, אין פתיחות, ואם אין פתיחות, אז אי אפשר לדבר על נושאים כמו בגידות, כמו רצון, כמו כמיהה לאנשים אחרים, כמו תשוקה, כמו רצון לחוות, כמו... אי אפשר, הכל יהיה מין שיח כזה של תלך, תעשה, תקנה, תביא, שילמת, עשית, רבק. והדברים החשובים באמת, לא מדברים. אז פתיחות, ואמיתיות, ובלי עונשים, ובלי תנאים, ובלי חרבות על הצבא, ובלי גליוטינות. וכתבתי על זה מלא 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 מאמרים באתר של יכנסו www.cila.coil, ויש גם קישורים, הדרכות בחינם לגברים ולנשים בנושא של בגידות. ואני מזמינה אתכם להמשיך לעקוב אחריי, הולכת להוציא עוד המון המון תכנים בכלל בנושא של זוגיות ובגידות ותקשורת. אני עכשיו יושבת על קורס בנושא של תקשורת. אז קודם כל אני מזמינה אתכם גם לשלוח לי את המייל שלכם במידה ואתם רוצים להיכנס לרשימת תפוצה שלי כדי להיות מעודכנים. ואני אשמח, אם יש לכם בעיות, לעזור לכם לפתור את הבעיות. אפשר בין שתי צורות. אחד, אני גרה בחור בכפר ורדים בגליל. חור יפה אגב. אז אפשר לבוא עד אליי. אבל מי שרחוק לו, רחוק לה, רחוק לכם, או גר בחול, או רחוק ממני בתל אביב כזה, שם בדרום הארץ. אפשר גם אונליין, בסקייפ, בוואטסאפ, בווידאו, זה כיף, לא צריך לצאת מהבית, אפשר בנעלי בית, אפשר, צריך חוסך זמן, פקקים, דלק, עצבים וחניות. אז אלה אפשרויות,
אז אני חוזרת שוב על מה אני מציעה. אני מציעה לבוא ולדבר על הדברים מלכתחילה. אני יודעת שזה קשה, אני יודעת שזה מאתגר, אבל אני מאוד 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 מאמינה בפתיחות, ובלא להעביר מסר כפול. אי אפשר להגיד, תהיה שקוף איתי, תספר לי הכל, תתכונן לחטוף. וגם הפוך. אני מאוד מקווה שנהייתם מהלייב הזה, אני אשמח לקרוא תגובות שלכם בפרטי, כי אני יודעת שאתם לא עונים לי בציבורי, כי זה נורא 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 רגיש, ועם ישראל זה עם נורא חטטן, וכל תגובה ישר אפשר לדעת מזה, אז אני מזמינה אתכם לכתוב לי בפרטי, ולהתייעץ איתי, ואני כאן בשבילכם. ותודה רבה, שיהיה לכם כל טוב, והמשך ערב, או אחר הצהריים, או בוקר, מתי שתראו את זה נפלא, אוהבת. ביי! רגע, סוגרת, יאללה, גם את האינסטגרם וגם פה, ביי!